שלום לכולם, אני כזה קום. אני רוצה ללמוד אותך, איך להשתמש באנפיס בפיטן. אני מקווה שתהיינו מהקורס שלי. בקורס זה תלמדו כיצד להשתמש באנפיס בשפת התכנות פיטן. אתה יכול לראות את הארכיטקטורה של אנפיס בשקופית זו. מערכת מסקנות עצבית אדפטיבית או מערכת מסקנות מעורפלת מבוססת רשת אדפטיבית אנפיס היא מעין רשת עצבית מלאכותית המבוססת על מערכת מסקנות מטושטשת טאקג'י סג'י הוא משלב גם רשתות עצביות וגם עקרונות להוגיים מטושטשים. יש לו יכולת למידה להעריך פונקציות לא ליניאריות. למה אנחנו צריכים להשתמש באנפיס? המבנה הבסיסי של מערכת העסקה המטושטשת מעמדני הוא מודל הממפה את מאפייני הקלט לפונקציות החברות בקלט ולאחר מכן, פונקציות החברות בקלט לחללים ולאחר מכן, כללים של מאפייני פלט ולאחר מכן, מאפייני הפלט לפונקציות החברות בפלט, והפלט החברות פועלת לפלט בעל ערך יחיד או להחלטה הקשורה על פלט. מערכת כזו משתמשת בפונקציות חברות קבועות שנבחרות באופן שרירותי ובמבנה כללים שבעיקרו יקבע מראש על ידי הפרשנות של המשתמש למאפיינים של המשתנים במודל. נניח שאתה רוצה להכיל הסקה מעורפלת על מערכת שכבר יש לך עבורה אוסף של נתוני כל אתה רוצה להשתמש בו לדוגמנות. כמו כן, נניח שאין לך בהכרח מבנה מודל שנקבע מראש המבוסס על המאפיינים של משתנים במערכת שלח. במצבי מידול מסוימים, מציאת הפרמטרים של פונקציות חברות על ידי הסתכלות על נתונים עשויה להיות קשה או בלתי אפשרית. במקרים אלה, במקום לבחור את הפרמטרים המשויקים לפונקציית חברות נתונה באופן שרירותי, תוכל להתאים את פרמטרי פונקציית החברות לנתוני הקלט פלט. ארכיטקטורת אנפיס. ניתן לזהות שני חלקים במבנה הרשת, כלומר חלקי הנחת יסוד והשלכה. פירוט, הארכיטקטורה מורכבת מחמש שכבות. השכבה הראשונה לוקחת את ערכי הקלט וקובעת את הערכים של פונקציות חברות. זה נקרא בדרך כלל שכבת פזיפיקיישן. דרגות החברות של כל פונקציה מחושבות באמצעות ערכת פרמטרי ההנחה. השכבה השנייה אחראית על יצירת החוזקות לכללים. בשל משימתה, השכבה השנייה מסומנת כשיקבת כלל. תפקידה של השכבה השלישית הוא לנרמל את העוצמות המחושבות. על ידי חלוקת כל ערך עבור חוזה קרי הכולל. השכבה הרביעית לוקחת קקלת את הערכים המנורמלים ואת הערכת הפרמטרים של התוצאה. הערכים המוחזרים על ידי שכבה זו הם הערכים המטושטשים והערכים הללו מועברים לשכבה האחרונה כדי להחזיר את הפלט הסופי. לאנפיס יש פלט יחיד. זה אומר שאתה יכול להשתמש בנתונים שיש להם פלט אחד. מכיוון שאנו משתמשים במערכת קאקה סוג'י נו. למערכת הזו יש רק פלט אחד.